שלום לכולם, אנחנו נפגשים עוד פעם בסייעתא דשמיא. היום בעזרת השם נדבר ביחד על נושא החרדות, כמו שהבטחנו, והגיע הזמן לקיים בעזרת השם יתברך. ושהשם יתברך ייתן לנו סייעתא דשמיא, שהדברים יהיו לתועלת גדולה לכל מי ששומע, שיזכה בכוח הפנמת הדברים לצאת מכל החרדות בעזרת השם יתברך. יושב המרכז. טוב. אני אקרא לכם קטע קטן שאני סיכמתי, כדי שיהיה קל לי להעביר את זה בצורה נכונה בסייעתא דשמיא. הקשיבו, כאשר המחשבה, אנחנו אמרנו שאנחנו כחלק מהשיעורים על עבודת השם, אנחנו נדבר גם על חרדות בעבודת השם, אבל כמובן שזה כולל גם חרדות ממחלות ומכל מיני דברים, כן? כאשר המחשבה על חטא או חסרון בעבודת השם, או שנדמה לך שדורשים ממך דברים שאינך מסוגל, גורמת לך לבהלה לא נשלטת, ואף על פי שאתה מתיישב עם עצמך ברגע של רוגע, ומבאר לעצמך מה ההתייחסות הנכונה לחטא, ומה השם אלוקיך שואל מעמך, אך למרות זאת, באופן לא נשלט, אתה נבהל ונלחץ. מה זאת אומרת? אני אתן דוגמה. אדם נכשל באיזשהו, נניח בלשון הרע, והוא אדם ירא שמיים שאכפת לו מההלכה, והוא באמת משתדל לעבוד את השם, והוא נבהל. וואו, לשון הרע, על זה חרב בית המקדש השני. כל המוסר שהוא למד על נשוא לשון הרע, פתאום זה עומד לו לרועץ, והוא נבהל מזה. וואו, מה עשיתי? נורא ואיום. יש צדיקים, סיפורים על צדיקים, שהתעלפו מאיזה נגיעה במוקצה בשבת, כמו שמספרים על הגרא. נבהל, נבהל מזה. והבהלה הזאת מכניסה אותו למתח נורא, ללחץ. זה חרדה. עכשיו, זה בעצם ההמשך למה שדיברנו, אני רוצה להסביר, כל הדיבורים שדיברנו פה מרבנו הקדוש רבי נחמן, איך צריכים להיות, לזכות ליראה נכונה, איך צריכים לעבוד את השם יתברך, בשמחה וכו'. עכשיו, כשהוא נמצא במקום של חרדה, במקום שהרגש אצלו גואה, אם הוא עכשיו ינסה להרגיע את עצמו, לא, השם איתי, רגע, אבל השם איתי, רגע, אבל ברוך השם, יש בי דברים טובים, אכפתי לפחות, כואב לי שחטאתי, ברוך השם. אם הרגש של החרדה הוא כל כך, בפרט שבדרך כלל חרדות קשורות מאוד עם כפייתיות. כפייתיות פירוש מחשבות שנכפות על האדם בעל כורחו, הוא לא רוצה בהן, ומטרידות אותו שוב ושוב, מציקות, חוזרות ונשנות, מאיימות, מפחידות, תלוי ברמת הבעלה, יש רמה של בעלה, זאת לא חרדה, אבל זה מעציב אותו, זה מציק לו. תכף אני אתן דוגמאות, כן? כשזה ממש מבהיל אותו, אז אני מדבר על רמה כזאת, זה לא משהו שפעם אחת קרה. בדרך כלל, כשאדם מגיע לרמה של בהלה כזאת, מחטא או מאיזה משהו, בדרך כלל זה כן חרדה. זאת אומרת, עכשיו הוא מנסה להרגיע את עצמו, השם איתי, לא, אבל תראה, לא התכוונתי, אבל זה לא יעזור, כי הוא ייכנס בטוען וניתן עם המחשבות שלו, אז כל טוען וניתן זה סוג של הרגעה, אני תכף נסביר את זה. כשאתה מנסה להרגיע, אתה נותן לו במה. הרגש הזה, אתה צריך לא לתת לו במה, אתה צריך ללמוד לא להתרגש ממנו. זה התיקון שלו. כשאתה מתחיל להתעסק, לא התכוונתי, אבל השם איתי, ואפילו שזה דברים נכונים, אבל היות והרגש הזה הוא השולט כרגע, והשכל שלך כרגע לא בשליטה, אז כרגע לא שייך לבוא מצד השכל. השכל רק ייתן כוח יותר לרגש, כי בעצם כל פעם שמנסה להרגיע, לא, השם איתי, לא, אבל לא התכוונתי. אבל כל התירוצים, זה בעצם נותן במה שיש פה משהו רציני, אז הם לא יעזרו, הם בצורה אבסורדית רק מחזקים אותו. אז בואו נמשיך לקרוא רגע. אז כשהמצב הוא כזה, אז ההתמודדות עם התופעה הזו היא שונה. והיינו, אם תנסה להרגיע את עצמך, השם איתי, אוהב אותי, יש בי נקודות טובות, כואב לי על החטא וכו', כמו שדיברנו פה בעניין של הנקודות טובות, אז בצורה אבסורדית אתה מגביר את החרדה. כי בדרך כלל יעלו בך ספקות, מי אמר שזה נכון? מי אמר שהוא באמת איתך? הרי כתוב כך וכך, תואבת השם כל גבלב. אדם מתגאה ונבהל מזה שהוא מתגאה. אני תואבת השם? השם עכשיו מתאהב אותי? חלילה, הסברנו פה שלא, נכון? אבל אני רק מתאר מחשבות, מתאר סיטואציות. רב פלוני אמר כך וכך, שמי שפוגם בעיניים, שיוצא מלימוד, אז כל הלימוד שלו הלך לסטרחה. זה שטויות. אבל נניח ששמעת דבר כזה, נניח. וכל מיני דיבורים כיוצא באלה, כן? בין אם זה דברים שנראה לך שאתה נבהל כי אתה נכשלת בהם, בין אם זה דברים שנראה לך שדורשים ממך כדי לתקן את החטא, זהו, אתה לעולם לא תתקן אותו, כי צריך לא יודע מה מיליון טעניות.
בין אם זה, לא משנה, כרגע אני מדבר על זה מהפן החרדי, כן? אותו דבר תבינו שגם כשאדם יש לו מחלה, אין לו מחלה. הוא רק שמע שיכול להיות שיהיה לו מחלה, עכשיו יצא לו פצע ביד או איזשהו נקודת חן, מתחיל לבדוק אותה. עוד פעם מסתכל עליה, בצהריים מסתכל עליה. מתחיל להיכנס לסוג של אובססיה כזאת, שכל זמן הוא בודק, מרגיע את עצמו, נרגע, נבהל מחדש. ועכשיו יצא לו עוד איזה משהו, או מישהו יגיד איזה משהו, ישר הוא נכנס לסטייט הזה, למקום הזה, למעמד הזה של בהלה. כי רגש החרדה גורם לך שכרגע השכל מבולבל ולא שולט, אלא הרגש שולט. ועליך לא לתרץ לעצמך שום תירוצים, ולא להיכנס בטוען וניתן עם מחשבותיך, ולא לנסות כלל להרגיע את הבהלה. אלא לעמוד מולה ולא להתייחס אליה, כלומר, שלא יהיה אכפת לך שהמחשבה הזו נמצאת אצלך. יש טעות. כששומעים את המושג הזה להתעלם, אז כאילו המחשבה ננסות להעיף את זה. להעיף את זה, לא אכפת לי מזה. זה לא יעזור. זה הפוך, זה יעשה בדיוק פעולה הפוכה. כתת לצא להעיף את זה, זה יחזור. כל פעולה של בריחה, הווה אומר, להתעסק בדברים אחרים כדי לברוח מזה. להשיח את הדעת בצורה יוזומה, שאני עכשיו בורח לאיזה משהו כדי לא לחשוב על זה, או למקום אחר. או שאני נכנס לקושיות ותירוצים, וכל היום מנהל עם עצמי מסע ומתן של הרגעות ובהלות. הרגעות ובהלות. זה ממש מתיש, זה מעייף. אז זה גם כן בריחה, כי אתה בורח, אתה לא מתעמת מול הרגש, אתה כל הזמן מחפש להרגיע אותו ולברוח מהמציאות הלא נעימה הזאת. זה גם בריחה. כמו שאתה בורח להסחת דעת, אתה בורח לקושיות ותירוצים. ושניהם מגבירים אותו. אתה תמשיך לעסוק בשלך, למרות שהרגע של הבעלה יחמם את כל גופך, והלחץ יצטרף אליו, והמחשבה תתחיל לחפש הרגעות, כי זה לא נעים. אתה מתעצב, אתה מצב רוח שלך יורד. עכשיו שימו לב, אתה כמו עומד מבחוץ, בשליטה, ולא מתבלבל מכל זה, אלא מלמד את המוח והרגש לא להתייחס ולא להתרגש מהמחשבה. ולא שאתה מנסה לסלקה, זו טעות שתגרום לה יותר להפריע. וכך לאט לאט הרגש יתתקן, והמוח יחזור לשליטה, וכמובן גם הגוף יתפקד כראוי, בלא לחץ ובעלה. בסדר? זה סיכום הדברים, עכשיו בוא נסביר. זה פשוט נתתי לעצמי תשתית, כן, להסביר את הדברים, ניתן גם דוגמאות. ותכף נראה, לא הבאתי את הליקוטי מוהר"ן, אם אני אספיק, בעזרת השם נקרא את זה בליקוטי מוהר"ן. ככה. בסייעתא דשמיא. בעצם, נחשוב שאתה עומד כאן, וכאן יש כל מיני הפרעות, מחשבות שמפריעות לך. והמחשבות האלה, מה לעשות, הן משפיעות לך גם על הגופני, הגוף שלך נלחץ. גם על המצב רוח, המצב רוח שלך יורד. ואם זה ממש חרדה, אתה נבהל, נהיה לך חום בגוף, לחץ. הרגשה שאתה לא יכול להיות פה כביכול, כן? מה אתה עושה? בדרך כלל, הדרך הטבעית של האדם, שמשהו מטריד אותו ברמה כזאת קשה, הוא רוצה להרגיע את עצמו, הוא לנס להסביר, רגע, מה קרה? מה הביא אותי ככה? לא, אבל אין לי שום מחלה, אבל הסטטיסטיקה אומרת שכך וכך וכך. אבל מיד קופצת לו מחשבה. אבל היה סיפור של אחת שבה בפה שלה גילו שיש לה את המחלה, בבדיקת שיניים. אז אני לא אלך לרופא שיניים. זה על משקל לא חרדי, כן? עכשיו, אותו דבר בנושא החרדי. עבודת השם, נקרא לזה יותר עבודת השם. הוא נבהל עכשיו מלשון, נכשלתי בחטא כזה חמור. כן? שזה כביכול דרגה להיבהל, דרגה של יראה כביכול, כן? אבל זה יראה רעה. יראה שגורמת לאדם להתרחק מהקדוש ברוך הוא. אוי, מה עשיתי? אבל לא התכוונתי. מה לא התכוונת? אין פה חילוקים, אם התכוונת, לא התכוונת, אדוני, יקוב הדין את ההר. אבל כואב לי לפחות על החטא, כואב לי, כואב, כואב, אבל יש אנשים, זה לא... עכשיו הקדוש ברוך הוא, תרחק ממך, אתה כועס עליך, וכל מיני, אני מתרגם את זה במחשבות, אולי שאני מתרגם את זה ומוריד את זה למעשה, לתסריט כביכול, אז זה נשמע מצחיק, מה אתה נבהל, מה... אבל זה באמת מבהיל. עכשיו עומדים לפניו כל ספרי המוסר שהוא למד, כל השיעורים שהוא שמע, ובדרך כלל החרדות מגיעים לאדם שהוא יותר רגיש, יותר רגשן. הוא ממש נבהל. ברמה שהוא מרגיש עכשיו ממש בסכנה, חייב בסכנה. כאילו הוא נמצא באיזה אובדן מסוים, רחמנא ליצלן. וצריך להבין, יש לנו במערכת שלנו שברא לנו השם יתברך, שהכל מתוקן בצורה מושלמת ברחמיו הרבים, שכל המערכות באות בעצם גם המוח בא להגן עלינו.
כשיש איזה משהו אמיתי של סכנה, אז המוח מיד משדר לגוף, הגוף נדרך, נזרם אדרנלין לגוף, הישונים גדלים, אתה נייד מוכן להילחם. זה כשתקף אותך דוב או ארי. אבל כרגע שזה מחשבות, ובאמת במציאות כרגע לא השתנה כלום, זה הכל אצלך בתודעה, אז הגוף מרגיש את אותו, המערכת מופעלת, לחץ, מתח, הכל עולה, בהלה וכו'. אבל בעצם המערכת מקולקלת, כי היא נבהלת מדברים לא נכונים. בסדר? וגם היא עושה פעולה של השבטה, שזה בעצמה פעולה לא נכונה. פעולה אמיתית הייתה צריכה להוביל לפעולה. אבל אין פה משהו באמת מוחשי של דוב ואריה שתילחם איתו, או פשוט תברח משם. זה מחשבה שחוזרת על עצמה בכל מיני וריאציות, ופשוט מוציאה את האדם, מוציאה לו את החיים, פשוט ככה. אז עכשיו, אתה עומד פה, וסביבך כל המחשבות האלה. אתה כביכול נשאר בסיטואציה הזאת, אבל אתה כאילו מתנתק מכאן, אתה מבין שיש פה מערכת, משהו אצלי במערכת כרגע פגוע. אני לא יכול לשנות את זה, זה משהו שקורה אוטומטית, ההזקה נפעלת אוטומטית. אני יכול ליטול שליטה, אם אני אעמוד מהצד, אני לא אכנס פה לשיגעון הזה של תירוצים וקושיות, ולהרגיע ולהיבהל עוד פעם ממשהו אחר. לא. ואני גם לא אברח למשהו אחר שירגיע אותי. אני אעמוד מול המחשבה הזאת, מול ה... אני לא מתעסק איתה, אני לא מנסה לסלק אותה, אני גם לא מנסה לפתח אותה. בסדר? היא יכולה להיות פה, תחשבו שיש פה מישהו שרוצה להציק לכם, אתה אומר לו, תשמע, אני שמח שבאת, ברוך הבא, בוא תציק לי, ותראה איך אני לא מתייחס. אתה לא אומר את זה, רק התפיסה צריכה להיות ככה. אני צריך ללמוד לא להתרגש מהמחשבות האלה. אבל, אתן דוגמה, הרבה בכפייתיות זה בא אדם, הרבה אנשים מדברים על נדרים, שהוא לא אמר בלי נדר. אפילו שיש לנו תנאי לכל השנה, והתנאי הזה מועיל. שאנחנו עושים בערב ראש השנה, אבל הוא משום מה, לא, אולי הוא לא אמר את התנאי הזה, הוא לא אמר. כל הספקנות הזאת, זה הכפייתיות המטופשת הזאת. אז עכשיו, אבל אולי אמרתי נדר, אולי זה נדר, בעבו נדרים וכו'. אתה צריך כרגע לא לענות. אולי אמרתי, אולי אתה לא נכנס בכלל לטוענת וניתן עם המחשבה. עוד דוגמה. אישה בודקת את עצמה בידי בדיקה, היה שם משהו אדום? לא, אבל לא ראיתי שום דבר אדום. העד היה נקי, מי עיקרה? כל הספקנות הזאת היא דמיונות, אין פה כלום. אבל זה יסור כרת, אני חייב לבדוק. היא אותו מלכת לבדוק, כמו הוציאה אותו מההשפעה. כל זה שגעונות, זה שגעונות. וזה סבל נורא, וזה ממרר את היהדות, וזה הורס את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, וזה מצד היצר הרע. רק זה גם סוג של חולי מסוים, שצריך לטפל בו כמובן. ליצר רע חוגג על זה. אז עוד דוגמה, נושא של טהרה, עוד דוגמה, נושא של מילים, שהוא לא מוציא אותם בדקדוק, שמה, חוזר על עצמו, חוץ מזה שההלכה אומרת שאסור להגיד שמה, שאומר שמה משתקין אותו, אולי זה משהו שיעזור לו לא להגיד שמה, אבל כל הדקדוקים האלה, הרהרתי? לא הרהרתי. כל מיני שיגונות שאדם נכנס עם עצמו, ו... משתגע פשוט, סובל מהרגשה שהוא לא יצא ידי חובה, הוא לא עשה את זה, הוא כן עשה את זה, נכנס לכל מיני דמיונות עם עצמו. לא כיוונתי בשם השם, וואי, לא כיוונתי בשם השם. מה אני אעשה? משהו כזה, זה הרגשה כזאת, היא נוראה. אז בקיצור, מה שצריך לעשות זה פשוט לא לענות, לא לענות. אתה לא עונה, אתה לא נכנס להרגיע את זה, ההרגשה שלך היא לא נעימה, אתה לא נכנס להרגיע את זה לא בטענות של תירוצים וכו... אין, אתה לא מנהל, ניתקת את האובססיה הזאת של מסע ומתן, אין מסע ומתן. אבל לא נעים לך, תישאר בלא נעים הזה. תלמד לא להתרגש, עד שאתה תלמד לא להתרגש מהמחשבות האלה. כשאתה עונה להם, אתה נותן להם במה. כשאתה בורח למשהו אחר, בוא נלך לסופר, נראה אנשים, אני יודע מה. זה שקר. אתה צריך ללמוד לעמוד מול הפחד, כביכול, במשל, אתה עומד מולו, אתה חווה אותו, ואתה לומד לא לפחד, אתה לומד לא להתרגש. זה תהליך למידה, כמו שהתהליך ההפוך היה מחשבה שחוזרת על עצמה, וקצת בעלה, ועוד יותר בעלה, ואת אתה כבר ממש נמצא בחרדות ממחלות, או מעבודת השם, או מספרי מוסר, או אני לא יודע ממה. עכשיו אתה צריך לעבור תהליך למידה, פשוט, תבין, המערכת כרגע היא צריכה תיקון, היא התקלקלה, אין לך פה מה להיכנס לטוען ואיתן, זה לא יעזור, זה רק יחמיר את המצב.
תתנתק, כאילו אתה עומד מבחוץ, ואתה באמת שולט במצב. אתה שולט במצב, רק הרגשות והבטן והגוף והכל עובד אוטומטי, אבל אתה שולט במצב. אתה כביכול התנתקת מכאן, ואתה לומד, אתה שולט באמת במצב. התנתקת ואתה לומד לא להיבהל באמת. זה הכל. בלי תירוצים וקושיות. עוד פעם, לשים לב, זה מאוד עדין. לא להרגיע. תחווה את הבעלה הזאת, תעמוד כביכול מולה. עוד פעם ועוד פעם, אל תענה, אל תברח. אתה תראה שעם הזמן הרגש יירגע. עכשיו, מה מעבר לזה? מעבר לזה, כל אחד מאיתנו, שיהיה לו את הזמן שלו, זמן התבודדות, דיברנו על ההתבודדות. בהתבודדות, אתה תשב עם עצמך כשאתה רגוע, מיושב, לא באמצע מהלך היום. תשב עם עצמך, ותעבוד עם עצמך לראות איפה נפלת היום, איפה התחלת להיבהל ונכנסת לטוען וניתן עם עצמך ו... תנתח את זה בזמן שאתה רגוע. במשך היום אתה לא מתעסק עם זה. מה הייתי באמת צריך לעשות? לפי מה שאנחנו כרגע, מה שאני אומר לכם, זה רבי נחמן אומר, ומעבר לדברי רבי נחמן, גם ככה הרופאים שמתעסקים עם זה אומרים. זה ההוראה הגורפת היום לכל מי שמדבר על זה ברבנים ובמחקרים ובכתבים, זה ההוראה לצאת מחרדה, שתדעו. אז... כדי לעזור לעצמך, היות וזה קשה, זה מאוד קשה לא להרגיע, צריך להתאמן על זה. בזמן שלך, שאתה יושב עם עצמך, תנסה להפנים את זה. תנסה להבין שהמערכת כרגע היא מקולקלת, הרגש גואה, ואיך אתה צריך לעמוד מולו. תנסה להבין את המהלך שאתה עושה, שיהיה לך קל יותר ליישם את זה בשעת מעשה. וגם, תן להוכחה, דוגמה, האדם שיש לו בנושא של עבודת השם, המוסר, אז הנה, קח את השיעורים שלנו. פה צוטטתי לכם לשונות מרבנו ורבי נתן, איך צריכים לעבוד את השם, איך להתיירא ממנו עם שמחה, איך להסתכל על עצמך כל היום, איך להגיע לשמחה. דיברנו על זה פה הרבה שיעורים, על ענווה נכונה, כמה אתה חשוב בעיני השם. תעבוד עם עצמך ביישוב הדעת, בזמן של ההתבודדות, להפנים את המסרים האלה. במשך היום אתה לא מתעסק עם זה. אתה רק יודע שזה המסרים הנכונים. ומה שקורה פה, כרגע זה לא נכון, לא משנה למה. כי זה לדורות אחרים, זה לא דובר אליי בכלל. הקדוש ברוך הוא אינו בא ביטרוניה עם בריאותיו, הקדוש ברוך הוא באמת אוהב אותי, ובדור כמו שלנו, כל פעולה טובה. אתה לא מתעסק עם זה, תתעסק בהתבודדות, תפנים את זה, עד שלאט לאט הרגש יירגע, ואז תוכל באמת לחיות את זה, תוכל באמת להפנים את זה ברמה שאתה תחיה את זה. זה יהיה השכל הנקנה, כלשון רבנו הקדוש ברוך הוא, חף היי, יש שכל הנקנה. זה נהיה קניין אצלך, זה נהיה כמו אינסטינקט שלך. יפה, ברוך השם. הצלחתי להסביר את זה. אז אני רק שנייה אחת, אני הולך להביא ליקוטי מוהר"ן. אל תלכו לשום מקום, זה ייקח שנייה. בטח ובטח שמדובר גם בחרדה של נושא של דת ותורה. דיברנו פה על היראה, דיברנו שאתה צריך לדעת שאתה בידיים, להעלות את הפחדים להשם יתברך. אני בידיים של השם. אין פה שום דבר שיש לי לפחד ממנו חוץ מהשם. גם העונשים עצמם הם מהשם. והשם זה אבא שלי. ואוהב אותי. והוא חפץ בי צדקי, והוא רואה את הרצונות שלי. ואני בטוח שהוא לא יעשה עוולה נגדי. ומה שהוא יעשה מקובל עליי. הביטחון. הביטחון בהשם. אני בידיים של השם יתברך, מקובל עליי מה שהוא עושה. אז גם אם אלה מתבטלות בחלק הרגשי קשה, כי זה משהו שקורה אוטומטי. אז גם שיש לו חרדה ממחלה מסוימת. גם הביטחון... כמה שיש לו את הכוח העצום, הביטחון, אבל זה משהו שקורה אוטומטי, אז, אבל בטח ובטח שבזמן הישוב הדעת שלך, כרגע אל תיכנס להרגיע את עצמך, כי שוב, בצורה אבסורדית אתה תחזק את החולי הזה. בזמן של ההתבודדות, תפנים עם עצמך, אני בידיים של השם יתברך, בידיים של בוראי, הקדוש ברוך הוא, תחזור על הנוסח במודים אנחנו לך, בתפילת 18, תראה, על חיינו המסורים בידיך, נשמותינו הפקודות לך, אני שיחה שבכל המימנו וכו'. תפנים, תלמד בזמן הישוב דעת שלך חובת הלבבות שער הביטחון. פה נתנו שני שיעורים על נושא הביטחון, אני רוצה למסור שיעור מסודר, כי השיעורים האלה לא כל כך היו מספיק מסודרים לטעמי. הכנתי שיעור מסודר, אולי בבוא הזמן אני אמסור אותו, אבל דיברנו פה על הביטחון, על שני הסברים בעבודת הביטחון. אבל בגדול הביטחון בהשם יתברך, אז אין מקום לפחד ממחלות. באמת. מה שהשם יחליט, קובל עליי. טוב, בואו תשמעו את הלשון של רבינו הקדוש, רבי נחמן, תורה עין ב'.
זה לא כל התורה, זה חלק מהתורה, אני אקרא לכם את לשונו, ואתה ראה. והלא תראה, סליחה, שיש כמה בני אדם שיש להם הרהורי עבודה זרה. ויש שבשעה שעומד להתפלל, בא לנגדו דמות עבודה זרה. איזה צלב, הוא בא לעמוד 18, ובדמיון מצטייר לו בלי שהוא רוצה, צלב. ואף שיודע בעצמו שאין בה ממש, אף על פי כן מתגבר עליו מאוד, הוא מצטייר ועומד לפניו, זה הדמות, וקשה לו מאוד להעביר זאת מדמיונו ומחשבתו. ואתה ראה, יש לך שטות גדול ושיגעון יותר מזה? ובוודאי מה שמתגברים עליו, מי שמתגברים עליו אלו הדמיונות, קשה לו מאוד להינצל מהם, ולהעבירה ממחשבתו. וכל מה שמתגבר ומנענע וזורק ראשו, הנה והנה, מתגברים עליו הדמיונות האלו יותר, יותר ויותר. כי זה טבע וסגולת של אלו היצרים הרעים המזוהמים. כל מה שרוצים להתגבר על אלו המחשבות, יותר ויותר הם מתגברים. כי הוא כמו שאדם בורח מדבר, הוא מסתכל מן הצד, כי לאחר יד על זה הדבר שברח ממנו. וזה הדבר הזה מתגבר עליו יותר, כי לא השיח דעתו מזה. רק אדרבה שמסתכל בכל פעם לאחריו על זאת המחשבה, להבין זה. כמו שידוע לכל מי שנלכד בזה, ויש לו אלו המחשבות רחמנא ליצלן. וזה יוכל כל אדם להבין שהוא שטות ושיגעון גדול, והוא רק מאכירת הדמים, הדמים האחורים, מהאכילה, מגשמיות האדם. לכן רבנו אומר, התקנה על המחשבות האלה, זה לטהר את הדמים. אדם שנטהר בקדושה, אוכל בקדושה, מוסיף קדושה, שומר על בריתו, שומר את עיניו, וכמובן לימוד התורה מקדש, וכל המצוות אשר קידשנו במצוותיו. אדם שהולך ומתחזק בעבודת השם לאט לאט, כמובן בצורה הנכונה, כי יכול להיות שיהיה אדם יעבוד את השם ועדיין יהיה לו את הבעיות האלה, כן? רק אם אדם באמת יתהר, הדמים שלו יהיו טהורים, לא יעלו לו שטויות ושיגונים כאלה. תכף נדבר גם על הנושא הזה, שבעבודת השם המחשבות באות לפעמים ממקום של חומרות, שאדם רוצה להחמיר את כל השיטות, וזה גם יצר הרע. אז רבי נחמן אומר לנו, תשמע, אתה מסתכל, יכול לראות זאת פה, ואז הוא תופס אותך. אל תסתכל. אל תברח גם, אתה לא בורח. אתה עומד במקום. אני אקרא את הלשון שלו, רגע. פה הוא מדבר גם על נושא של הרהורי נשים, שאדם, פתאום יש לו הרהורי נשים, והוא מזיז את הראש, ומנסה להשיח את זה, וזה חוזר לו עוד פעם, ויש לו איסורים מזה. כן, אני מדלג על זה. כן, אלו הירורי זנות הם שטות ושיגעון. על כן עיקר התקנה, מי שכבר נלכד בזה ויש לו אלו המחשבות, הן הירורי זנות, הן הירורי עבודה זרה, וכל כיוצא בזה, חס ושלום, אין לו תקנה, רק שיקדש ויתהר גופו כדי שיזדקח ויתהר דמה, וילך אצל חכם האמת ויעול לדרכי התשובה. דרכי החוכמה, עצות נכונות על כל דבר. אז יקנה לבבו יערל ושב ורפלו. אבל כל זמן שעדיין לא נתקדש ונתהר גופו, אין שום תקנה מה שמתגבר ומתאמץ, ויש לו איסורים גדולים לסלק המחשבה, כי יותר ויותר הם מתגברים כנל. גם עצבות הוא מזיק מאוד, ונותן כוח לזה היצר הרע, האב הגשמי. גם מתעצב, ונכנס עם עצמו לדיכאון, ולמה אני חושב ככה, ומה קורה לי, בשום אופן, חיל עצה, יחד עם זאת, אנחנו נמסור על זה שיעור בלי נדר על הנושא שרבי נחמן דיבר על מילד השטוטה, לשמח את עצמו במילד הבדיחותה ומילד השטוטה, נמסור על זה שיעור בלי נדר בעזרת השם. יש לנו עוד כמה נושאים, גם לרצונות וכיסופים רצינו לדבר. חיוך, חיוך, גם המחקרים מראים שאדם מחייך ומפעיל חומרים שהמוח מפריש. התת מודע כביכול הוא מבדיל בין מציאות לדמיון, שזה תורה בליקוטי מוהר"ן. שהתת מודע של האדם, אם הוא מדמיין משהו ברמה חזקה מאוד, הוא נמצא שם. ככה רבי נחמן עביר תורה קופצת ג' על רבי עקיבא, שאמר כל ימי נצטערתי מתי יבוא לידי. נצטערתי כפשוטו. הוא היה מדמיין את ארבע מיטות בדין, הוא חווה אותם. עכשיו שבא לידי לא היה קיימנו. הכוח הזה שאדם אפילו עושה כאילו, אני שמח, צוחק, כאילו. זה משפיע. זה משפיע משהו וזה עוזר מאוד. אז אומר רבי נחמן, העצבות מאוד מזיקה לנושא הזה. על כן אדרבה, אם רוצה להיות ירא השם, אתה רוצה להתפלל, ואינו רוצה באלו המחשבות רעות, צריך שלא להשגיח עליהם כלל, ושלא אכפת למה שעומדים לפניו. ורק יעשה את שלו במה שהוא עוסק, בתורה או תפילה או מסע ומתן, ולא ישגיח עליהם כלל. ממשיך את שלך, כאילו זה לא קיים. אז זה מפריע לך. אתה לא מתעסק עם זה, אתה לא מתרץ, אתה לא מרגיע, כלום. אתה ממשיך בשלך, אתה גם לא בורח למשהו אחר. אתה פה חווה... אתה לומד לא להתרגש מזה. פשוט ככה. וכמו ששמעתי מעשה באחד שבשעה שעמד להתפלל היה מזדמן ועומד לפניו בדמיונו עקום ערל, גוי בתפילה עומד לו מול העיניים, והיה לו יסורים גדולים מזה.
וכל מה שרצה להתגבר ולסלק המחשבה התגברה עליו יותר, ויעץ לו חכם שלא אכפת לה, ויעמוד עקום, ואף על פי כן יעשה את שלו ויתפלל, ובזה יסתלק ממנו. אך זה יצא לפי שעה, כל זמן שלא יתקדש גופו עדיין, והעיקר לקדש ולתאר עצמו כנל, וילך לחכם ויתן לו עצה נכונה על כל דבר כנל. רבי נחמן מלמד אותנו שזו העצה. אתה תמשיך בשלך, הוא ימשיך להפריע, אתה לא מתייחס. להפריע והכל, לא מתייחס, לא עונה, לא משגיח על זה. פשוט יישפך החוצה, בסדר? לא בין רגע. דיברנו על זה גם איך לעבוד עם זה בזמן הפנוי שלך, לא במשך היום. זה שוב הרגעות. ביישוב הדעת שלך, תפנים את המסרים, אתה יכול גם אחרי זה לראות איפה נפלת למחרת, למה נכנסת בטוען ונטען, תמגר את זה. תעבוד עם עצמך, לעבוד נכון, אתה תצא מזה. בעזרת השם אתה תצא, וכמובן להתפלל, לבקש מהשם את הסייעתא דשמיא, להתנהג בזה נכון, להצליח לקיים את זה, ולבקש מהשם שהחרדות האלה יתהפכו ליראת שמיים נכונה, ברחמיו הרבים. גם בנושא המחלות, כמו שדיברנו, אותו דבר, תעשי שוב הדעת, איך אתה מתמודד עם זה נכון, איך אתה לא נכנס ולא בודק ולא לא מתעסק עם זה. פשוט, תפנים את זה, וגם כל אחד בתחום שלו יפנים את המסרים הנכונים. מה יש לי לפחד מזה? מה, מחלת הסרטן היא באה למי שהיא רוצה? אני בידיים של השם יתברך. אני פותח בו מה שהוא יחליט, קובל עליי. תעבוד על ביטחון. גם בעבודת השם. אתה בידיים של השם יתברך, אל תדאג. וגם תפנים את המסרים הנכונים, איך באמת צריכים להתיירא מהשם, כמו שדיברנו פה בשיעורים. אבל זה, בזמן של רוגע, נקרא לזה חדר מלחמה. שם, אתה עושה את כל התכנונים, כמו שיש מפקד והחיילים שלו, לפני שהם יוצאים ונכנסים לעזה רגלית, יש הכנה, אתה עושה הכנה עם עצמך. אם יש לך דברים ברורים, לך תתייעץ עם חכם, אמיתי, ירא שמיים, שיש לו באמת ידע אמיתי בעבודת השם, ידע תורני אמיתי, שידריך אותך. עכשיו, עוד דבר אני רוצה לקרוא לכם, וזה אנחנו נסיים להיום. נמצא בתורה מ"ד, בחלק השני של ליקוטי מוהר"ן. זה לאותם שמרגישים שהם לא יוצאים ידי חובה. הם מקפידים לנקות עצמם בשירותים בצורה מוגזמת. יש על זה מכתב של הסטייפלר בקריין הדיגרטה, שהוא כותב לאחד הבחורים. אנחנו אומרים, עליי ועל צווארי, תנקה מה שניקית, צא החוצה. כל הנושאים האלה של הכפייתיות, השמה, הדקדוקים והנדרים והנטילות ידיים המרובות וכל השיגונות האלה, ובפרט כשאדם רוצה לצאת את כל השיטות, אבל אני רוצה גם לצאת, ואם הוא לא עשה את זה על פי הדעה של הגרא, או להבדיל, סתם הקטתי הגרא במקרה הזה, כן, יכול להיות גם על פי הדעה של החזון איש, או הדעה של המגן אברהם, אבל משנה ברורה כתב אחרת, אדוני, לא ביקשו ממך לצאת את כל השיטות, יכול להיות שזה חסידות, כמו שכתב המסילת ישרים, שאדם שמגיע לרמה של פרישות, אז הוא חושש אפילו לדיעה יחידה. אדוני, תכיר את המקום שלך. תדע שגם הבעיה הגדולה שאדם מתערבב לו, הוא חושב שהדבר הזה זה עבודת השם, והוא רואה שהוא מתנהג לא נכון, הוא רואה, זה לא מגיע ממקום של ישוב הדעת, זה לא מגיע ממקום של בחירה אמיתית, זה מגיע ממקום של כפייה, של כפייתיות וסבל. אז להיות חכם, להבחין בדברים. שימו לב, אומר רבי נחמן, ממדלת, כן. וגם כן, שוב, מאמצע התורה על העניין הזה. גם, סליחה, גם מחוכמות שיש בעבודת השם בעצמו, צריך להרחיק מאוד. כי כל אלו החוכמות של העולם שיש לה נכנסים ומתחילים קצת בעבודת השם, אינם חוכמות כלל, והם רק דמיונות ושטוטים ובלבולים גדולים. ואלו החוכמות מפילים מאוד את האדם מעבודת השם. דהיינו, מה שחושב וחוקר ומדקדק ביותר אם הוא יוצא כראוי במה שעושה. כי בשר ודם אי אפשר לו שיצא ידי חובתו בשלמות, ואין הקדוש ברוך הוא בביטרוני אמביותיו, ולא ניתנה התורה למלאכי השרת. ועל אלו המדקדקים ומחמירים בחומרות יתרות עליהם נאמר וחי בהם, ולא שימות בהם, כי אין להם שום חיות כלל, ותמיד הם במראה שחורה מחמת שנדמה להם שאינם יוצאים בידי חובתם במצוות שעושים, ואין להם שום חיות משום מצווה מחמת הדקדוקים והמראה שחורות שלהם. בסוגריים הוא כותב, והוא בעצמו, דיינו רבנו רבי נחמן, והוא בעצמו אינו מחמיר שום חומרה כלל. בבקשה, רבנו היה חסיד, עליון, קודש הקודשים, פרוש הפרושים. יכול להיות שהוא ידע, הוא לא יכול להיות, אני בטוח שהוא ידע, הוא הכיר את הנפשות הפועלות שיהיו בדור הזה, כל הכתבים שלו הם מיועדים לדור שלנו, אחת לאחת. הדור שלנו לא מתאים לזה,
לא מתאים, הנפשות חלושות, לא מתאים לפרישות הזאת של להחמיר לשיטה יחידה, זה מביא נרבים, זה מביא לחץ, זה מביא הרגשות של עצב, זה לא נכון. לא ביקשו את זה ממך, ידידי. אתה תיקח לך פוסק, הרב עובדיה יוסף עליו השלום, הרב משה לוי, הרב אור לציון, חכם בן ציון אבא שאול עליו השלום, אשכנזי, המשנה ברורה, חזוניש, לא משנה. קח את הפוסק שאיתו אתה הולך, לך על פי ההלכות שלו, בתמימות ופשיטות. אני לא אומר, אני בעצמי, ברוך השם, מזכה אותי הקדוש ברוך הוא ללמוד תורה רוב היום בעיון. ואני לומד סוגיות מסוימות, ואני מגיע למסקנות הלכתיות בחסדי שמיים, אחרי הרבה שנים של לימוד. לא כל אחד שהוא ירצה, צריך לדעת את כללי הפסיקה, צריך לדעת משקל בראשונים, צריך לדעת הרבה דברים שלאט לאט עם הזמן, עם השימוש בספרים ובתלמידי חכמים, אתה לאט לאט קונה את זה. עכשיו שיוצא לך סוגיה מסוימת ויצא לך כמו, לדוגמה, כמו הרב משה לוי, אפילו שהפסקים, אני אישית הולך בפסקים שלי לפי מרן הרב עובדיה עליו השלום, אבל אם לי יצא למשל בסוגיה בלימונים בשבת, לא לשחות לימונים, למשקה, אפילו שהרב עובדיה התיר, ויש לו את ה... אחרי שקראתי את תוכן הדברים של הרב עליו השלום, אני, לעניות דעתי, היה נראה לי יותר כמו הרב משה לוי, ואני לעצמי אנהק בזה כמו הרב משה לוי. לא אזכות לימונים בשבת, יש לי בזה חוויה. כשאני לומד סוגיה בעיון, והגעתי למסקנה הלכתית, אחרי שראיתי את המגן אברהם, את התורי זהב, את המשנה ברורה, את האחרונים, וכמובן, כמובן, את הראשונים, את יסודות הדברים, וסיכמתי לי. ועכשיו, כשאני אבוא להחמיר, זה בא ממקום של חוויה. זה לא בא ממקום של פחד ולחץ. זה בא ממקום של חוויה. אני עכשיו עושה את זה עם כזה גשמק. שזה מה שדיברנו פה בשיעור, הלימוד התורה, שכשאדם לומד את התורה, אז גם הקיום שלו, הקיום הוא הרבה יותר לשם שמיים, הוא הרבה יותר עם חוויה, עם שמחה. אדם לומד הלכות סוכה. קודם כל, שהוא לומד את ההלכות כפשוטן, בעצם מהקיצור שהוא לומד, מהספרים שהוא לומד, כל שכן הוא לומד את זה בעיון, והוא... אז אצלו זה חוויה, גם לא יצא ככה בסוגיה, וגם... ממש חוויה. בכל אופן, אבל... להחמיר, וההרגשות האלה, לא יצאתי ידי חובה, כי לא כיוונתי, כי לא הספקתי, כי לא... זה יצר הרע. יצר הרע מאבד לך את השמחה, והשמחה במצווה היא מעל הכל. היא החיבור להשם יתברך. כמו שכתב אור החיים, שמצווה עם שמחה ומצווה בלי שמחה, זה מרחק שמיים וארץ. אלפים רבבות פרסאות מרחק. הרי הגה עצמך. אחרי הכל, כשאתה מקיים הלכה לפי פוסק מסוים, שאתה הולך לפי הפסקים שלו, שהוא פוסק אמיתי, וכמובן, מקובל. אתה עובר לפי הפסקים שלו, אתה עובד את השם. כשאתה מקיים את ההלכה, כך או כך, נזהר בשבת מזה, מקיים את המצווה הזו בצורה הזו, אתה עובד את השם יתברך. אתה ראוי לך לרקוד ולשיר ולשמוח. נכון שיש דעות מסוימות שטוענות שבצורה הזאת זה לא מספיק, או זה לא טוב בכלל, או זה לא מהודר מספיק. אבל אתה תגיע לשמיים, אתה חוסה בצילו של הרב עובדיה. אתה חוסה שזה... צל, הצל, אתה חולה חוסה בצילו של אותו פוסק, לא יעניש אותך על זה, אין לך מה לפחד, ועד רבה, אתה תקבל שכר על זה, והקדוש ברוך הוא ינשק אותך על זה. אתה רוצה להדר, אתה רוצה להתחסד, אתה רוצה לחוש לעוד דעות, אם זה בא ממקום של חוויה, של שמחה, לא לחץ, לא מתח, לא עצבות, והגרשה, אני לא יוצא ואני לא... הידור, זכיתי להדר בעוד משהו. אבל יש לי את עיקר הדין, יש לי את מקום המבטחים שלי, מבטחים אמיתי. רבנו אומר לך, אז זה בסדר לכאורה. רבנו אומר לך, תשמע, אני אומר לך מניסיון ומידיעה, שהייתה לרבנו ידיעה, וכמובן בלי ספק ברוח הקודש לדורות הללו, אתה לא צריך את זה. איך רבנו אמר? הלוואי שנשמור את השולחן ארוך. הלוואי שנשמור את השולחן ארוך כפשוטו, נזהר בכל ההלכות קלה כבחמורה, אפילו בלי שום חומרה. הלוואי. והסברנו בעצם מה עומד מאחורי זה. זה עבוד, אתה עובד את השם יתברך. רק אתה רוצה להדר עוד שיטות, יפה מאוד, לא על חשבון השמחה. ורבן אומר, אתה רואה הרבה אנשים שמנסים ללכת בכיוון הזה, הם לא ברי אחי, והרבה מאיתנו לא ברי אחי, וזה גורם להם להרגשה לא טובה. ויוצא שכרם בהפסדם, כי העיקר זה השמחה. קיים את המצווה בשמחה, בחדווה, בהנאה. חובר להשם יתברך. אז תבינו את המסר. פה אנחנו מסיימים את הנושא שלנו בסייעתא דשמיא. נושא החומרות והחרדות, איך להתמודד, ואני מקווה שזה הועיל לכם, יועיל לכם מאוד, הועיל ויועיל בעזרת השם. בעזרת השם, השיעור הבא אנחנו נדבר על נושא מאוד חשוב בעבודת השם, התחדשות. בעזרת השם יתברך טוב.
לרב